مقداش لليل شيلات خخمي كدم שוכבת לבדה בארוכת הפרחים, מחכה שתמצאי אותה, נושמת ובוהקת, ממתינה לתשובה על נחל הבוצרים. שאלת השאלות, פני העצם, חולמת לבדה בחרוסת האלים. מחכה שתשקיע אותה בחלב עם נוטלה, ממתינה לפריצה של יצר החיים. שערות נושבות בגן הענבים מן הקריות, ספרים נכתבים על כפילת הזהויות, פרחים מתבוללים ברכבת התחתית, עוברי האורך מתפללים למוזיקה אלוהית. והשאלה עדיין מחכה לך, שתתני לה התשובה, המתבוססת בירח ומשדרת אהבה. היא מאירה לך את הנר, המפתח בלי מילים, ותביא לך את האושר המופלא שבשנים.